טוב, אז מי עורך את הסרט? אני לא יודע מי עורך, מי באמת עורך את הסרט? דאגי עורך את הסרט. הוא לא יכול לערוך את הסרט של עצמו. אולי לא נגיד לו שזה עליו? אבל דאגי תמיד עורך את הסרט. מי מחלק פה הוראות? אנחנו יודעים לעשות משהו בלי שדאגי מנהל אותנו? דאגי שולט בעניינים. דרוש מנהיג. רגע, ומי יחשב את החשבון? וצריך עוד להגיד לו ולענת מזל טוב. טוב, טוב, בוא נתחיל לכתוב תסריט. מישהו כריזמטי. אני לקחתי רק סלטים. האמת שהם לגמרי מתאימים. תסריט. מישהו ראה משהו ביוטיוב? דייגי טוב ליהודים. כמה זה בלי בשר? נשים את הציניות בצד, אנחנו מה זה שמחים בשבילם. אולי שאחותו תברך? מישהו ראה אותה? רגע, מה עם הגרפיטי? חייבים להכניס את זה. טוב, יאללה, איך סוגרים פה? אוף, איפה דייגי שצריך אותו? טוב, יאללה, גרבל, תביא גיטרה ונסתדר. רק גיטרה? אנחנו מלא חבר'ה. שיביא, נסתדר כבר. גיטרה? יותר טוב לנו